סימן שלמד סעיף חובוב. נלמד בעזרת השם בסעיף שלנו כמה וכמה הלכות. הלכה ראשונה, חז"ל הקלו לגבי דליקה ואמרו שכאשר פורצת דליקה בבית או במקום אחר, מותר לומר לגוי בלשון עקיפה, כל המכבה אינו מפסיד. כאשר פרצה דליקה ומאיימת לחלות את רכושו, מותר לאדם לפנות לגוי ולומר לו כל המכבה אינו מפסיד, שמזה הגוי יבין שרצונו של היהודי שהגוי יכבה לו את הדליקה והוא יתוגמל על כך, הוא לא יקופח. אסור לומר לעד יל הגוי תכבה את הדליקה. ולמה? המשתבר מסביר שמתוך שאדם בהול על ממונו, חששו חז"ל שאם יהיה מותר ליהודי לומר לגוי להד יתכבה את הדליקה, יבוא היהודי לכבות בעצמו. אם לא יהיה לו גוי יכבה בעצמו. לכן חז"ל הגבילו ואמרו שאסור ליהודי לפנות אל הגוי ולומר לו תכבה את הדליקה. מאידך גיסא, לגבי שאר מלאכות, יהודי שרוצה שהגוי יעשה עבורו איזושהי מלאכה, אסור לומר לגוי, אסור ליהודי לומר לגוי, כל העושה את המלאכה אינו מפסיד. רק לגבי דליקה, התירו את הדבר האמצעי הזה. אסור לומר לגוי תכבה. לגבי שאר איסורים אסור גם לומר לגוי כל העושה אינו מפסיד. לגבי דליקה, התירו ליהודי לומר לגוי כל המכבה אינו מפסיד. יתרה מכך, המשתבר מביא שאסור גם לומר לגוי בנוסח תכבה ואל תפסיד. מותר רק לומר לגוי כל המכבה אינו מפסיד, אבל אסור לומר לגוי תכבה ולא תפסיד. נקרא את דברי השולחן ערוך. אומר השולחן ערוך סימן שין למד סעיף חובוב, יכול לומר בפני אינו יהודי כל המכבה אינו מפסיד. כאשר פורצת דליקה, מותר ליהודי לומר לגוי, כל המכבה אינו מפסיד. נקרא את דברי המשנה ברורה בסעיף קטן סמכתת. והתירו לומר זה, הסיבה שחז"ל התירו ליהודי לומר לגוי, כל המכבה אינו מפסיד, משום דמתוך שאדם בעול על ממונו, אילו ישוריס לי אפילו בלשון זה, או סילחיבויה בעצמו, מתוך שאדם בעול על ממונו, אם לא נתיר ליהודי לומר לגוי, כל המכבה אינו מפסיד, הדבר עלול להביא לידי מכשול, שבסופו של דבר, היהודי בעצמו יבוא לכבות את הדליקה. וכן לעניין שאר עזק, עושי לתקן בעצמו, לאו דווקא עם פורצת דליקה. אותו דבר מגיע לבן אדם שאר נזקים, ומאיימים לחלות את רכושו, מותר לו לפנות אל הגוי ולומר לו, כל המתקן אינו מפסיד, כי אם נאסור על היהודי לומר לגוי, כל המתקן אינו מפסיד, יבוא היהודי לעשות את התיקון בעצמו, ולהיכשל באיסור חמור. אבל, אומר המשנה ברורה, לעניין שאר כל מלאכו של שבת, אסור לומר כל העושה מלאכה הזו אינו מפסיד, כדי שישמעו גויים ויבואו. לעניין שאר מלאכות, שאדם רוצה שגוי יעשה עבורו בשבת, אסור לומר כל העושה מלאכה הזו אינו מפסיד, רק כאן לגבי דליקה, הקלו. אומר המשנה ברורה, בסעיף קטן סמך זין, דמשמשם דלומר בלשון נוכח, אם תכבה לא תפסיד, גם כן אינו רשאי. דזהו גם כן כאומר לו כווה, אלא בלשון כל המכבה דלעל מכאומר. אסור לפנות לגוי ולומר לו, אם תכבה אתה לא תפסיד. מותר לומר כל המכבה, לעלמה, לכלל הציבור, לכלל הגויים. אבל המשתבר מביא שבשלטי גיבוירים מצדד להקל גם לפנות אל גוי באופן ישיר ולומר לו אם תכבה לא תפסיד. ממשיך השולחן ערוך ואומר שגם כאשר הגוי לא מזומן לפנינו, אף אם אינו מזומן כאן, יכול היהודי לקרוא לגוי שיבוא, אף על פי שוודאי יכבה כשיבוא, וכן כל כיוצא בזה בהיזק הבא פתאום, כגון נתרועה חבית של יין, יכול לקרוא
היהודי מותר לו לקרוא לעינו יהודי, אף על פי שבוודאי יתקננה שיבוא. שני דברים השולחן ערוך מוסיף. דבר ראשון, שמותר לקרוא לגוי שיבוא, אף על פי שכאשר הגוי יבוא הוא יראה שפרצה הדליקה והוא יבין שעליו לחבות. בכל זאת מותר לקרוא לגוי שיבוא, וזה לא נחשב כמו שהוא מצווה להדי לגוי שיחבא את הדליקה, דבר ראשון. דבר שני, שדליקה זה לאו דווקא, הוא הדין בשאר נזקים הבאים על רכושו של בן אדם, מותר לו להשתמש בהתרים שנאמרים כאן בסעיף, מותר לו לומר כל המתקן אינו מפסיד, מותר לו לקרוא לגוי שיבוא, אף על פי שכאשר הגוי יבוא הוא בוודאי יתקן, אין בזה בעיה, מותר. ושוב, באותה סיבה, כי אם לא נתיר לו, מתוך שאדם בעול על ממונו, הוא יבוא בעצמו לעבור על איסורים חמורים יותר. נמשיך לדברי הרמו. בדברי הרמו נלמד שכל המגבלות שחזל הגבילו כאשר פרצה דליקה, כל מה שלמדנו במשך הסימן, שחזל הגבילו ואסרו על הבן אדם, זה הכל כאשר לא מדובר במצב של פיקוח נפש. אבל כאשר מדובר במצב של פיקוח נפש, מותר לעשות הכל, גם לכבות את הדליקה על ידי יהודי. הרמו מביא לכך דוגמה, כאשר אנחנו חיים בין הגויים, כך היה בתקופת הרמו, והגויים כאשר פורצת דליקה, מה הם עושים? הם לא באים לכבות את הדליקה, מה הם עושים? באים לבית שפרצה בו הדליקה ושוללים ובוזזים את הרכוש של הבית. והרי אנחנו יודעים שאדם קשה לו לראות איך שבוזזים את רכושו והוא עומד ושותק, אז הוא ילחם נגדם. מה יקרה כשהוא ילחם נגדם? מי ינצח? הגויים עלולים להרוג אותו. אז נמצא אם כן שהיום כאשר פורצת דליקה זה מוגדר כפיקוח נפש. כי הגויים במקום לעזור לכבות את הדליקה הם באים לבזוז את רכושו. האדם לא יכול לראות, האדם לא מעמיד את עצמו כאשר בוזזים את רכושו והוא נלחם. כאשר הוא ילחם הוא מכניס את עצמו למצב שאולי הגויים יהרגו אותו. או היום בזמננו, כך מביא המשנה ברורה, שהיום כאשר פורצת דליקה קשה, יש צד שאולי יש איזשהו זקן או איזשהו חולה שהם לא יכולים לברוח והאש תגיע אליהם ותתפוס אותם, אז ממילא היום כאשר פורצת דליקה זה מוגדר כפיקוח נפש ומותר לכבות את הדליקה אפילו על ידי יהודי בשבת. נקרא את דברי הרמו. אומר הרמו, וכל הדינים הנזכרים בדיני דליקה אנה מילה בימיהם, אבל בזמן שאנו שרואים בין גויים, כתבו הראשונים והאחרונים שמותר לכבות דליקה בשבת, משום די יש בזה סכנת נפשות, והזריז הרי זה משובח. ומכל מקום הכל לפי העניין, דים היו בטוחים ודאי שאין שום סכנה בדבר, אסור לכבות, אבל בחשש סכנת ספק מותר לכבות, אפילו אם הדליקה בביתו של אינו יהודי, וכן נוהגים. אני אקרא את דברי המשנה ברורה, בסעיף קטן עין ג', ומזה יצא היתר לכבות דליקה בכל מקום, כיוון שאפשר, אם לא יכבנה, ייתכן, אל יחסר מיות שם בעיר, ייתכן מאוד שבאותה עיר יש זקן או חולה שהם לא יכולים לברוח, הדליקה תתפוס אותם, נמצא שיש כאן מצב של פיקוח נפש, אז לכן מותר בכל אופן לכבות דליקה שפורצת בשבת. ממשיך הרמו ואומר, ודווקא לכבות דליקה, דו אם לא חושאין או צריך או לגופו, ויש סכנה אם לא יחבא, אבל אסור לחלל שבת בכדי להציל ממון. משדיבור המביא שלגבי דליקה, ההיתר זה לא משום שזה מלוך שאינו צריך או לגופו. גם אם היא הייתה מלוך הצריך או לגופו, מותר לכבות את הדליקה? כמו שלמדנו, דליקה מוגדרת כפיקוח נפש. מה שהרמות צריך להתנצל ולומר, שלכן מותר לכבות את הדליקה כי זה מלוך שאינו צריך או לגופו, זה משום הסייפה. שכאשר יש נזק ממוני בלי סכנת נפשות, שם מותר לעבור רק על מלוכו שאינו צריכו לגופו ולא יותר מכך. אבל אם יש סכנת נפשות, בוודאי שמותר לחלל שבת גם במלוכו דאורייתא.
רק כאשר יש נזק ממוני ללא סכנת נפשות. כאן חזל התירו מתוך שאדם בעול על ממונו, לעבור על איסור כיבוי, לעבור על מלוכו שאינו צריכו לגופו, וזה כוונת הרמו. אלו נקטי משום סייפה להשמיעינן, דלעניין הצלת ממון אסור לחלל שבת. דהיינו, כאשר שנושא ממוני ללא סכנת נפשות, אז אסור גם על איסור דרבונון לעבור. אסור שום דבר לעבור, אומר המשנה ברורה. דאפילו באיסור דרבנן אסור לחלל שבת בשביל הצלת ממון. אסור. לכן משמיע הרמו, שלגבי דליקה, שזה מלוכו שאינו צריכו לגוף המותר, אף על פי שגם בלי מלוכו שאינו צריכו לגוף היה מותר, כדי להשמיע שלעניין ממון, אסור בכל מקרה. גם לא לעבור על איסור דרבונון לצורך הצלת ממונו. אסור בכל מקרה לעבור אפילו על איסור דרבונון לצורך הצלת ממונו. אז לכן הוא משמיע שבכיבוי דליקה זה מלוכו שאינו צריכו לגוף משום הסייפה, שלגבי הצלת ממון אסור גם משום, גם לעבור על איסור דרבונון. בהמשך הרמו, הרמו עובר מהי כפרתו של אדם שחילל שבת. מהי כפרתו? אדם שעבר וחילל שבת, מה הוא צריך לעשות בכדי לכפר? אז כמו שנלמד בזאת השם, צריך לצום 40 יום בימי שני וחמישי. בלילה, במוצאי התענית, אסור לאכול בשר ולשתות יין. הוא צריך גם להביא סכום של כסף, לבדות את עצמו מהקורבן שהוא היה חייב. הרי אם בית המקדש היה קיים, הוא היה צריך להביא קורבן. אז עכשיו תביא את הכסף של הקורבן. צריך גם ללמוד פרשת חטוס יחד עם נתינת הצדקה. אדם שקשה לו לצום יכול לבדות את התעניות בצדקה. הוא יכול גם לבחור את ימי החורף שהם קצרים בשביל התענית כדי להקל מעליו. הדינים האלה אמורים בין אם הוא עובר על איסור דרבונון, בין אם הוא עובר על איסור דאורייתא, ובין אם הוא עובר בשוגג ואפילו אם הוא עובר במזיד. אבל המשנה ברורה אומר אם הוא עובר במזיד כדי למלא תאוותו, אדם שעובר במזיד לצורך הצלת ממונו, אף על פי שאסור לעבור על איסורים בצורך הצלת ממון, על זה הוא צריך את הכפרה שכתובה כאן. אבל אדם שעבר במזיד למלא את תאוותו, אז צריך כפרה יותר גדולה מזאת. נקרא את דברי הרמו. ואם עבר וחילל שבת, צריך להתענות 40 יום שני וחמישי, ולא ישתה יין, אומר המשנה ברורה, במוצאי התעניות, ולא יאכל בשר, אומר המשנה ברורה, צריך להתענות אפילו על תחום מן דרבונון, בסעיף קטן עין זין, וכן על טלטול נר דלו כדי להציל ממון. אך נראה להקל בזה בתענית ג' ימים בהב, ויכול לדחותם לי מהחורף, וכל זהו בין שעבר על איסור דאורייתא, בין שעבר על איסור דרבנן, ומהר כשעבר בשוגג, ואפילו כשעבר במזיד, מחמת האנסים, שרוצים ליטול את ממונו והוא רוצה להיות מוגן מפניהם. אבל העובר בשעת נפש למלא תאוותו, צריך כפרה יותר ויותר, כי הוא חייב סקילה, או על כל פונים קראת, ולכן צריך תשובה שלימה, מי שעובר במזיד בשעת נפש למלא תאוותו. ולא יאכל בשר וייתן במקום חטאת יותחת פשיטין לצדקה. הוא היה צריך להביא קורבן חטאת. היום אין לנו בית המקדש. אז שיביא יותחת פשיטין לצדקה. מה זה השיעור של יותחת פשיטין? מאיפה זה נולד השיעור של יותחת פשיטין? אומר המשנה ברורה בסעיף קטן פי. וטעם לשיעור זה שכתבו הפוסקים, ומפני שזה היה פחות שבכבשים או שבעיזים באותו זמן. לכן צריך לתן שיעור זה לצדקה. שהרי כשהיה בית המקדש קיים, היה חייב להביא חטאת מאילו המינים. היום אין שאין בית המקדש, שיביא את העז או את הכבש הקטנים ביותר, וזה השיעור הזה שהרמו מזכיר, את חטא פשיטים, זה היה דמי העלות של הכבש או העז הקטנים ביותר, הזולים ביותר בתקופת הרמו. והמשתבור מביא עוד, וכתבו הספרים שמהנכון שיאמר פרשת חטאת, ויבין אותם, ויבין אופן הקרבתה, וכבר אמרו חז"ל, כל העוסק בתורת חטאת כאילו הקריב חטאת. נחזור לדברי הרמו, ואם ירצה לבדות התענית, קשה לו להתענות, הוא רוצה לבדות מה יעשה, ייתן בעד כל יום 12 פשיטים לצדקה. ובכך הוא פודה את התענית. הוא גם יכול
להתענות בלילות החורף, ככה משתבר מביא לאל, בימי החורף שהם ימים קטנים יותר, שאז קל יותר.